מעבר ליתרון בפקקים, מי שלא רוכב לא מבין את התחושה והיתרונות של דו-גלגלי. מה שכן ברור לכולם, יש בזה סיכון גבוה לנזק פיזי. אז חלקנו מתמגנים, נוסעים זהיר יותר, עשינו ביטוח חובה, צד ג', ולמרות שכל רוכב עבר החלקה או תאונה, אנחנו ממשיכים. אבל תכלס אם קורה מה שאנחנו עושים למצוא את עצמנו בבעיה, שהביטוח שיש לנו לא באמת מספיק כדי לאפשר החלמה בראש שקט. ולכן אני רוצה לספר לכם, שאחרי הרבה זמן שאין פוליסת ביטוח מתאימה בשוק, יצאה פוליסה חדשה ויחידה מסוגה בישראל, שבמידה ותיקלעו לתאונה, תדעו שאתם יציבים כלכלית, ויכולים להשקיע בהחלמה שלכם בראש שקט למשך זמן ארוך. איך זה עובד? הביטוח הנוכחי שלכם מכסה X, אין לכם אפשרות להרחיב אותו כרצונכם. הפוליסה החדשה בשוק מותאמת לרוכבי דו-גלגלי ומאפשרת להם לרכוש מנות ביטוח נוספות, תחת פוליסת ביטוח תאונות אישיות. כל מנה בעצם מרחיבה את הביטוח שלכם באופן משמעותי, מביאה את הפיצויים מיידיים במקרה של תאונה, בנוסף לפיצויים על טיפולים, אשפוז או חס וחלילה גרוע מכך. לסיכום, למרות שאנחנו לא נוותר על דו-גלגלי, כולנו מודעים לסיכון שיש בו, ויש מוצר בשוק שמותאם לנו ויכול לתת ביטחון כלכלי במידה ויקרה משהו. מחיר מנה משתנה לפי פרטי המבוטח כמו גיל, מין ועוד, והסכום משתנה בהתאם לכמות מנות הביטוח שתרכשו. חשוב לנו לתת לכם מידע מדויק ולא הערכות כלליות, ולכן כדי לקבל תשובה מדויקת לכם, שרו פרטים בכתבה המלאה, בטלפון אחד תקבלו תשובה מדויקת לכם. רכיבה מהנה ובטוחה, צוות פרקטי.